היי בנות, אז כן, אני אדומה, שיער אדום, גוונים אדומים. הייתי אצל ניסים והורדתי את הצהוב המזעזע שהיה לי בשיער. טוב, היה חשוב לי להגיד לכם את זה. אז אני בדרך לעבודה ותמי היום צריכה לחזור למילוי, ואני בטוחה שאני אעשה לה משהו מעניין, כי אנחנו תמיד ככה נהנות מקישוטים חדשים, אז יהיה מעניין, תישארו איתי. היי בנות, אז תמי חזרה למילוי, ומה שעשיתי לתמי, עשיתי לה טבילה פעם אחת, ושמתי לה את ההפקה מתקנת, ואני עושה לה משהו באמת עדין, שכולו פרחים, קיץ, היא נוסעת לאילת, היא נוסעת לחופש, אין דבר יותר יפה מזה, שהציפורניים קצת עם צבע, לא משהו רגיל. אז אני לוקחת הפקת אקריל שהיא בעצם לפיסול בצבע סגול בעיר, ומעליה אני שמה הפקת אקריל סגול גליטר, ומעליהן אני שמה מעט גליטרים עדינים, אני מפזרת על המייקאפ, ומעל הכל אני שמה פרח, ואני רוצה אותו פה גדול על הזרת. אני מזכירה לכם שכל זה זה בתוך הבנייה. עכשיו, מכיוון שמלמטה זה רטוב, אתן רגילות בדרך כלל שאני שמה מגה גלוס כדי להדביק את המדבקה, אבל מכיוון שזה רטוב למטה, אז אני לא צריכה לשים, ואני אמשיך ואחר כך אנחנו נדביק את זה עם מגה גלוס. כך שאם אתם עושות נגיד שתי ציפורניים ללקוחה, אז לא צריך לשים את המגה גלוס, אפשר ישר לשים את זה על הפקת אקריל גליטר שהיא עדיין רטובה. עכשיו, אני הייתי חייבת לשים כיסוי יפה לטעמי, כי מצא הציפורן שלה הוא קצת לבן, ורציתי לתת לו קצת יותר צבע ורדרד, ותראו, אני ממש מפזרת את זה בעדינות, אני לא רוצה רקע יותר מדי נוצץ, אלא קצת שקט, כי אני הולכת למלא לטעמי את כל הציפורניים בפרחים, וכמובן שאני הולכת לבנות מעל. אז אני אמשיך ואני אחזור אליכם כשאני אסיים לשים את ההפקה. אתם רואות איך אני לוקחת ממש מעט ומפזרת, ואז אני לוקחת את ההפקת גליטר וגם ממש נגיעות, ושיהיה איזה קטם של צבע, ומעל הכל ההפקה הזאת שהיא שקופה וניתן לשים אותה על כל צבע, על כל דבר, והיא פשוט מדהימה. הגליטר שלה כל כך גרוס עדין, כל כך גרוס דק, שאפשר לשים אותה גם על פרנץ' לבן, אפשר לשים אותה על פרנץ' בכל צבע שתבחרו, והיא נותנת את הטאץ', זה כמו לק שיש בו גליטרים ונצנצים. אז ההפקה הזאת כיפית שאני יכולה לשים אותה על הכל, ותסתכלו, הניצנות שלה הוא עדין, הוא לא כזה חזק. אז אני אמשיך ואני אחזור אליכם מיד שאני יניח את הפרחי מים באקווריום. טוב, אז עכשיו בעצם, מכיוון שאני עובדת וכבר הנחתי את החומר, אני שמה לי מגה גלוס, וכבר שמה את הפרחים על המגה גלוס. היו הרבה ששאלו אותי כאילו מה זה המגה גלוס. המגה גלוס זה בעצם לק שקוף שהוא מייבש את הלק, שמים אותו בדרך כלל על לק שהוא מייבש אותו, הוא קצת יותר סמיך מלק רגיל, והוא בעצם מאריך את חיי הלק
בעוד כמה ימים. אז אני במקום לקחת לק שקוף, אני לוקחת דווקא אותו. אבל מה שכן, מאוד חשוב שהוא יהיה דביק, לא רטוב להניח עליו את המדבקה, לכן אני לא לוקחת כל כך הרבה, ממש קצת, ומניחה בצורה כזאת. מתייבש לי מאוד מהר. התחלה והגדל. אני נשאר בעזה. לא, אני אוסיף אותם, לא. ועכשיו מה שנותר לנו זה בעצם לבנות כדור ומכסה. ואוזן. נורא נורא חשוב לחסות בהפקה את הכל בעבודות אקווריום. מקסימום תקדישו לשיוף קצת עוד טיפה זמן, מאשר חלילה זה אתם משייפות וזה יורד. אני כמובן עוטפת את כל הציפורן באקריל, ואחר כך אני כבר אשייף, אני אעצב. העיקר שאני לא אבוא אחר כך עם המכונה או עם הפצירות, וכל מה שהדבקתי בעצם ישויף ויצא החוצה. אני מתה! איזה יפה זה יוצא, איזה יפה. תמי, נכון? מאמן. איזה יפה, יו, איזה כיף. איזה כיף של מקצוע יש לנו, איזה כיף. איזה כיף כל פעם ליצור משהו. תמי, תגידי, את רוצה ציפורניים מרובעות? סתם שאלה. וכמה שנים את כבר עם זה, משפיץ? 3.5 שנים. הכי יפה. יפה. היה לי. איך אני אוהבת לך? היה לי כל הזמן מרובעות, והחיוניות שלי אמרו לי, אוי ואבוי לך אם את חוזרת במרובעות. בטח. גם האצבעות של הכרזות, אז זה יפה, מבינה? אין לך אצבעות שמנות. כשמישהי באה אליי והיא רוצה שפיץ ויש לה אצבעות שמנות, וגם קצרות, אני אומרת לה שזה פחות יתאים לה. נורא חשוב להתאים את הציפורניים. ליד, אי אפשר. זהו בנות, אני בשלבי סיום, וכמובן שלא רואים ממש לעבודה, כי זה בתוך האקווריום. ברגע ששמים טופקוט, אז הכל מתגלה, הכל נוצץ והכל יפה.
איזה משמעות חשובה יש לאקווריום, כי זה נמצא בתוך הבנייה. אז קודם כל שום דבר לא זז, שום דבר לא יוצא. דבר שני, כשאנחנו שמות טופקוט, אז יש הרגשה של תלת ממד כזאת. בצילום זה לא בא לידי ביטוי, לא ממש רואים את זה. אחרי שאני עורכת את הסרטונים ואני צופה, ואני יודעת איך זה נראה, כי אני עשיתי אותם, אני מה זה מתעצבנת לפעמים, שמה שאני ראיתי זה לא כמו שבצילום. גם הצבעים לא תמיד יוצאים אותו צבע, במיוחד הסגולים והכחולים. אני לא יודעת מה אתן רואות בצילום, אבל פה מה שיש לה זה פרחים כחולים ופרחים סגולים, והפקות למטה הן סגולות. אני לא יודעת איך זה בא לידי ביטוי, אני אראה את זה רק יותר מאוחר בעריכה, אני אראה איך זה יוצא, ואני מקווה שאני לא אתעצבן, כי השילוב של הכחול והסגול פה פצצה, פשוט יפה. אז אני כבר מסיימת, ואני אחזור אליכם, כי אני עוד הולכת לעשות לה משהו מעל. טוב, מה שנותר לעשות וקצת להעביר עם כחול שערה, כמה פסים בירוק, כל מיני איקסים כאלו, שיהיה כזה קשר בין הכל, בצורה כזאת. לא חייב למלא. נשאר רק טופקוט. אפשר לראות גם את המייקאפ הוורוד, אפשר לראות גם את הנצנצים השקופים שדיברתי עליהם, שניתן לשים אותם על כל צבע. אפשר לראות את שתי האבקות ששמתי, אבקה סגולה הבהירה ואבקה סגולה הגליטר, ואת מדבקות המים, וכמובן שהעברתי כמה פסים למעלה בירוק, גבעולים, ככה שיהיה ככה חיבור בין הפרחים. אז זהו בנות, סיימתי. נכון שזה מהמם? ממש ממש יפה. אני כל כך אוהבת את המדבקות מים האלו, הן כל כך פשוטות לעבודה, כל כך קלות. אני מאוד מקווה שנהניתם מהסרטון, וכמובן שניפגש בסרטונים הבאים. אז זה הג'ל קרקל, ותשימו לב שיש הבדל בפיצוצים. שני הטיפסים